אני רוצה לצלם אותך, לצעד אותך. אה, בדיוק. אימא, אני רק כמו איזה חטופה. חטופה. מה תסקי? תסקי ממש חזק. איך הוא מספיק? זהו, הכל הזה זה הכל הכל המכריע. נו, מה קורה? מתי זה נגמר? את מה? לא. שי! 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 עוד שנייה זה בפייסבוק, כי כדאי לך להירגע. אני לא מאמין! לא נורא, לא נורא. העיקר שדויד זכה. אני לא מאמין! עוד שנייה כבר היה ברור שלא יזכה.